שבוע, שבועיים, אחרי שנכנסנו לעזה, וכולם ירינו, כשלא היה צורך הזה, אלא סתם כדי לראות, חבר שלנו לפלוגה נהרג. אני זוכר שזה היה שישי בצהריים, וכוח שלי, שזה מחלקת טנקים, היינו בכלל מנותקים משאר הפלוגה. היינו כוח הנדסה של מישהו אחר, והשמועות התחילו לזרום אלינו, התחילו להגיד שחבר'ה נפצעו, אולי נהרגו, פצועים קשה. והתחיל המשחק הזה של מה קרה, מי יודע. הממפה הגיע אלינו וסיפר לנו שחבר נהרג. חבר'ה, תתארגנו. תעלו על הטנקים, אנחנו ניתן מטח ירי לזכרו של החבר. בינתיים המחלקה עמדה במין מעגל, אנשים בחו. עלינו על הטנקים והתחלנו להתניע את הכלים. הממם שאל את הממפה, אנחנו עולים למגע, בסדר? זה אומר, ירי של טנק על משהו. והממפה אמר, אתה רשאי בזמנך החופשי. עלינו, והממם שלי אמר, טוב, חבר'ה, אנחנו נראה עכשיו לזכרו של החבר. ואמרנו, בסדר. לאורך כל המבצע, היה מן בית רחוק באזור החוף, בסביבות 4.5 קילומטר מאיתנו. הבית לא מאיים עלינו, לא קשור לאף אחד. רחוק מכל סכנה אפשרית, אבל הבית הזה היה כתום, והכתום הזה שיגע אותי בעיניים. אני תותחן בטנק. אני, יש לי כוונת, ואני בעצם הבן אדם שיורה ורואה כל דבר שקורה. וכל השבוע, שבועיים, הכתום הזה שיגע אותי, שיגע אותי בעין. אז אמרתי לממם, אני רוצה לראות על הבית הכתום. הוא אומר לי, סבבה, מה שבא לך. וירינו. ירינו למרחק של 4.5 קילומטר פגז, שהוא בכלל לא נגד טנקים, שהוא לא יעיל לשום דבר. הוא לא נועד לפגוע בבני אדם, סתם. ירינו לבית הכתום הזה, כי הוא היה כתום.